ואתמול בהרצליה מכבי נתניה בשחור משחקת רע מאוד ולמעט כמה התקפות בודדות לא ממש מסכנת את השער של סמאג'ה. וילנר לא מצליח לכבוש מקרוב. ובהתקפה הזאת לירון בסיס נכשל מרחוק. בדקה ה-72 מכבי נתניה עסוקה בוויכוח על כדור חוץ שאמור להישרק לזכותה. את אייל טרטצקי זה ממש לא מעניין. הקפטן של הרצליה מחדש את המשחק. ג'נח נוגע ואיסיאקו דוהר קדימה, ופתאום הוא מגלה שאין אף אחד חוץ מאבי פרץ שיכול להפריד בינו לבין הרשת, אז הוא פשוט עובר אותו וכובש. אחת אפס למכבי הרצליה שבכלל חושבת על משחק גמר הגביע נגד מכבי תל אביב ביום רביעי. נתניה חוזרת הביתה בלי כלום עם פער של 4 נקודות מהמקום השלישי. פער שיכול להצטמק לנקודה אחת אם הפועל אקו תנצח ביום שני בבית את הפועל ירושלים. רובן עטר מתחיל להיות מודאג. תסריט של לא עולים עובר גם מהמחזור השני ומהמחזור 20, ובגלל זה גם כן, מזה אנחנו חושבים על הכל. כל תסריט אפשרי, ובגלל זה נערכים לכל דבר. לא, עשינו את זה בשביל מכבי הרצליה, לקחנו 3 נקודות חשובות שהבטיחו סופית שנשארנו. וזהו, נתניה, שיקחו את הנקודות במקום אחר.